מכונית זה לא רק משהו שמוביל אנשים ממקום למקום, מכונית היא עיצוב, טכנולוגיה, מכונית היא תרבות. אז אחרי הדברים האלו עדיין מוזר לכם שחלל התצוגה במוזיאון תל אביב הפך לסוג של חניון. הכתבה של נועם עמית. יש לה משהו נורא סקסי. מאוד מיוחדת, יש לה צורה של גוף של אישה ממש. זה רכב שבמקום לשלוח אותו לפירוק, אז משפצים אותו. אז כמו שנשים עוברות לפעמים שיפוצים בגילים מאוד מבוגרים, אז אנחנו עושים להם בוטוקס, בדיוק ככה. אספני הרכב הישראלים הגיעו השבוע למוזיאון תל אביב, וכן, לרוב הם דיברו על נשים. ריטה בבון, מרלין מונרו, היו שחקניות רבות שמאוד הצטלמו עם הרכב הזה בעולם. רפי קלינה הוא הבעלים של ה-BMW הקטנה הזו, דגם מזטה, שנת ייצור 59. היא נודעה בכינוי מכונית הבועה, וככה נכנסים אליה. מה עכשיו? עכשיו צריך להניע. או לא יניע לה. למה? כי צריך לחבר לו מצבר. הרכבים והאספנים התכנסו ברחבת הכניסה, ופיקחו מקרוב על ההכנסה של הרכבים לטרקלין, לצורך תערוכה חדשה במוזיאון תל אביב. מה למכוניות ולאומנות? זאת השאלה, והתשובה היא אומנות. נדהמתי לראות בכל מיני וילות מדהימות ביופיין, שבבייסמנט שם למטה במרתף יש מוסך שעליו יושבים איזה 10 מכוניות. הזכיר לי מאוד אספני אומנות שהם גם כן אובססיביים, כפייתיים מאוד. במהלך הכנסת הרכבים לטרקלין בולט מאוד ערן שלמה. הוא לא עובד המוזיאון, אלא מנהל מחלקת הרכב של היחצן רני רהב. הוא נותן לנו גם סיבוב ברולס רויס של הבוס. עומדת לנהוג ברכב שנסעו בו אך ורק מלכים, דוכסים וראשי ממשלות. הילה ורני יש להם את האוסף אחד מהגדולים בארץ, באומנות, וככה זה יהיה גם ברכבים. כן, ורני רהב הוא גם כנראה התשובה לשאלה מה הקשר בין אוסף המכוניות הזה לאומנות. הנה רהב משיק את מסיבת העיתונאים לתערוכה בכובעו כיחצן של יבואנית הרכב שמממנת ונותנת חסות לכל התערוכה. במוזיאון ממהרים להפנות אותנו לרכב הזה שהגיע במיוחד מגרמניה והוצב על ידי רוי ליכטנשטיין, שציור הקיר הגדול שלו מאתר גם הוא את טרקלין המוזיאון. No. Why? Forbidden? Is it art? It's art. It's not a car? It's not a car, it's art. It's a car or art? Are you sure? Art car, I am very sure. אומנות או מסחור, כנראה שבמוזיאון תל אביב מתנחמים בכך שהתערוכה צפויה להביא זרם של מבקרים שבדרך כלל לא פוקדים את התערוכות הקלאסיות.